ברוכים הבאים לפרק השביעי של הפודקאסט הקרב הטוב. היום בפרק דיברנו על להיות יודע ולהיות לא יודע. חיברנו את זה לחיפוש כיוון בחיים, ואיך הנושא הזה השתנה מאוד מאז הדור של ההורים שלנו ועד היום. אני העזתי להביא מושג מפתח מהדוח של הפורום הכלכלי העולמי, ודיברנו איך זה מתחבר לנושא של לדעת ולא לדעת, ולמה זה כל כך חשוב בעולם המהיר והמשתנה של היום. וגם מוצרט ואביתר בנאי קפצו לבקר היום בפרק. בקיצור, הולך להיות מעניין. מתחילים. Hey big head, I'm locked in trying to make this bread. I can't keep on giving you time. I got cash to make instead. She wanna fuck me האתגר שלנו, זה הלימוד שאנחנו הולכים לעבור בתקשורת בינינו בפודקאסט הזה. אנחנו נורא שונים בקטע הזה. I don't know, מעניין. כאילו, רוב השיחות שאני מוצא את עצמי בחיים מדבר בהם הרבה, זה או על כזה דברים שקשורים לטבע החוויה האנושית. חבר שעובר עליו איזו חוויה פנימית מאוד עמוקה ומורכבת, ואז יש לי דעה עליה, אני קצת מרגיש שאני מזהה את מה עומד מאחורי זה, או מה נמצא לו בתוך הבטן שם בזמן שהוא מדבר, מזדהה עם חלק מהדברים, מגיב לו, בונה, אצלי זה אותו דבר, רק בנושא הזה. וגם יכול להיות סתם שטויות, כאילו אני ובת זוג שלי פה יכולים לשבת בבית שעות ולדבר על איך אנחנו היינו מעצבים אותו אחרת. וואלה, מבין, כאילו, מרגיש לי שאו שם, או סתם כזה, אתה יודע, סתם דברים. לא, אז אני שונה, וניתן באמת פרק 7 על לא יודע ויודע, שזה כמובן הרבה יותר מורכב, אתה לא יודע ואני יודע, זה לא הסיטואציה, כן. אבל כבר בשיח הזה מרגיש לי זה נורא, כזה, זה מורגש. כן, זה נורא בא לידי ביטוי. כן, זה עובר לידך, זה נחמד, איך זה מרגיש לי בבטן, אני כזה, אוקיי, מה הכותרת, מה נובע מזה, ומה צריך הרבה פעמים זה ככה הראש, הרבה פעמים זה גם מאוד מעייף, זה כזה כל הזמן רץ. כן, בלי, דיברת על ההצגה, כי אני חושב שזו הייתה השראה מעניינת שגם הובילה לפרק הזה, ההצגה שהלכתי עם אבא שלי, ממש תיאטרון, על מוצרט וסלייר. מוצרט הגדול, הגאון המוזיקלי, וסלייר היה גם בתקופתו הוותיק, המנוסה, שגם היה מוזיקאי. וביקש אותנו להצגה, סלייר די סגר עליו לפי ההצגה. כלומר, לא נתן לו להתפתח, לא נתן לו להתקדם, עשה את החיים שלו קשים. מאוד אוים, ילד הפלא מוצרט שפתאום הגיע הוא מאוד מה? אוים. כן, היה מאוים. הם כאילו שניהם מלחינים מוזיקליים, איזה בורות אני מביא פה משהו טוב. כן, כן. מלחינים של מוזיקה. נכון, זה בורות גדולה. לא שאני ידעתי הרבה על זה לפני ההצגה, אבל כמובן, יפה. כן, מאוד. זה הגאווה הכי גדולה שלי, שאני לא בקיא בפרטים כאלה. באמת? כן, בכזה מה בדיוק מוצרט עשה, באיזה תאריך אחות שלך התחתנה, ואם יש לה ילדים, כל הפרטים האלה זה די עובר לידי. קטע. כן. אז אני מתחיל לראות בזה המון ערך. אז בהצגה זה באמת מוצרט וסלייר. בלי להיכנס להצגה, זה לא העניין. הדבר שהכי תפס אותי זה השחצנות, הגאוותנות של מוצרט, לפחות ככה שיחקו אותו, ונורא הצליחו להעביר את זה ברמה שהיה לי לא נעים בגוף, ממש עצבן אותי. אבל משהו שם, נורא הזדהיתי, לא יודע אם הזדהיתי, לא נעים לי להגיד את זה, אבל... הזדהית עם הנבל של ההצגה. לא, מוצרט הוא הגיבור, אבל... הוא הגיבור. תלוי איך אתה מסתכל על הדברים. אבל השחצנות והגאוותנות שלו הייתה בלתי נסבלת, וזה קצת שיקף לי, מה קורה פה? כאילו, יש בי משהו כזה. זה גם מאוד מתחבר לצורך שיראו אותי, אבל אני שם את זה רגע בצד, כי אם אתה מרגיש שיש לך משהו גדול להביא, אז אתה נורא רוצה שיראו אותו, וכשלא רואים אותו, אז זה נורא מבאס. אבל זה כזה, אבל תראו, אני יודע. אז זה מתחבר לי. אבל זה הוביל אותי לחשוב מאוד על הנושא הזה, של אני יודע, אני לא יודע, מה הערך של כל הדבר הזה, ומשם זה נורא התחבר לי להמון דברים בחיים האישיים, גם מאוד אליך, זו הסיבה שאנחנו מדברים על זה היום, וגם לעולם הקריירה. אז בוא נראה לאן זה לוקח אותנו. אני כן רוצה להגיד מושג אחד, כי לדעתי הוא נותן קונטקסט טוב, וזה הנושא של דואליות. אבל אני ממש אפשט את זה, פשוט הרעיון של חלקים מנוגדים, או כמה חלקים במקביל, שיכולים להיות גם מנוגדים, יכולים להתקיים במקביל. שאני יכול להיות באותו הזמן גם יודע וגם לא יודע. זה לא אינטואיטיבי, זה נשמע לא הגיוני, אבל איתי ולידי, זה כאילו יש המון מקומות שזה ככה. בעולם הרגשי שלנו זו דוגמה מאוד טובה, כי אני יכול להרגיש המון דברים לכאורה מנוגדים באותו הזמן. כן. אז זה הקונטקסט קצת לרעיון הזה, כי
כאילו, יש לך תפיסה שזה או יודע או לא יודע, אז אני רגע אומר, זה יכול להיות גם וגם, ומכאן הייתי רוצה שנניע את השיחה הזאת. כן. האמת, תוך כדי שאתה מדבר, אני חושב על זה שבקטע של... שמע, על קריירה אני לא יודע כלום, אני לא איש קריירה. אבל אני יודע דבר או שתיים על החלק של לבחור אותה, כאילו של לחשוב ולהחליט מה אתה הולך לעשות. ואני מחזיק חזק את הדגל של הלא יודע, אני במחנה הזה. שמע סיפור. לפני איזה שבועיים יצאתי מטקס סווט לודג', ככה יוצאים נמוך, שוכבים כזה על האדמה ואז קמים. תן איזה מילה מה זה סווט לודג'. סווט לודג' זה טקס מהמסורת השבטית של האינדיאנים של צפון אמריקה. זה אוהל עץ, בעצם כיפת עץ קטנה כזאת שמונחת על האדמה, מכוסה בסמיכות, מכניסים אליה אבני בזלת ושופכים עליהם מים ככה ממש על רגל אחת, וזה הופך זה מתמלא בעדים כאילו, וזה חלל סגור לגמרי, מלא בעדים ובחום מאוד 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 גבוה. סאונה אינדיאנית. זה כמו סאונה רטובה, רק שזה מרחב טקסי, חבל על הזמן. תבואו, תלמדו הכי טוב. חוויה מדהימה, יצא לי גם לעשות את זה לא מזמן, פעם ראשונה, וזה היה וואו. כן, אני מאוד אוהב. אז ככה יוצא מהטקס לפני איזה שבועיים, 3, ופתאום עוברת בי, זה אפילו לא עוברת בי מחשבה, נכנסת בי מחשבה, כאילו איזה הבנה כזאת משום מקום, זה לא היה כאילו חלק מאיזה, אתה יודע, איזה קו מחשבתי שהלכתי אחריו. פתאום אני חושב על זה, כי אני עוסק כזה הרבה לאחרונה מה הכיוון שלי, אתה יודע. זו שאלה, אני מת על השאלה. הרבנאי, מחפש את הכיוון, וזו התקופה האחרונה. לימודים, עבודה, כאילו מה הכיוון שלי פה בחיים האלה? ופתאום ככה יוצא מהטקס וחושב על זה שמאיזה גיל 18-19, הייתה לי את הידיעה הפנימית הזאת, את המחשבה one day אני הולך להיות איזה מטפל, מורה, רוחני, הילר, מסוג כלשהו, משהו בתחום הזה. זה הייעוד שלי. כל מה שאני עושה זה כאילו שבילים צדדיים קטנים, אבל אני בדרך לשם. זה כאילו מה שבסוף אני אעשה, זה היה לי ברור. באיזה גיל 18-19, ממש מגיל צעיר. כאילו שזה הייעוד שלי, זאת המתנה שלי לעולם, one day אני הולך להגיע לשם. פתאום יוצא מהסווט, ונכנסת לי בתוך ממש נכנסת בי תאונה חזיתית, כאילו התובנה הזאת שוואו, אני כבר כמה זמן עבר מאז? איזה 7 שנים, מחזיק את המחשבה הזאת בראש, ובתכלס, זה אחת המחשבות הכי מגבילות ומצמצמות שיש לי ever בחיים האלה. מאיפה אני יודע? למה הכל סגור חוץ מזה? ופתאום זה פתח לך את הראש שלהם מלא. הכל פתוח. הכל פתוח. מעניין אותי, מה התחושה שפתאום הכל פתוח? אוי, זה נעים. נעים, אתה אומר. אחר כך, אתה יודע, אנחנו נוחתים חזרה באדמה וזה די מפחיד, כי זה לא ודאי, מה עכשיו? כן, היה לי כאילו, כל פעם שעלה לי הפחד הזה של תחושת חוסר תנועה וחוסר כיוון, לפחות היה לי את העוגן הזה. זרקתי איזה עוגן ככה בגיל 18, שבסדר, אני מתבלבל עכשיו, תכף אני אגיע. הרמתי אותו. וואו, אז עכשיו זה ממש אז עכשיו זה כזה, בהתחלה זה היה נורא משחרר ונעים, עכשיו זה גם קצת מפחיד, אבל למה אני אומר את זה? מה זה קשור לנו לכל הזה? חשבתי שאני יודע, כמו שאתה אומר. חשבתי שאני יודע מה עומד פה מאחורי כל הדברים ולאן אני מגיע. מאז שזה התפורר לי ככה קצת, אני שם לב שאני הרבה הרבה יותר רגיש לכל המידע שהמציאות מביאה אליי, לכל ההצעות שמגיעות אליי, לכל האפשרויות שבאמת נמצאות סביבי, ואני מתחיל לפתח את הרגישות, אתה אוהב שאני מצביע על הגוף, אני מתחיל לפתח את הרגישות פה למה באמת
מדליק אותי מבפנים. זה מעניין, כי אתה ממש משתמש בגוף, נקרא לזה כאין איזה מצפן. yani, איזה מידע נכנס, מהדהד בי, מזיז פה משהו, לעומת איזה מידע נכנס וחולף. זה חד משמעית המצפן שלי בדברים האלה. שזה, כן, בוא נגיד כמה דברים. דבר ראשון, זו דוגמה יפה ללא יודע. יש מקום של יודע ללא יודע. אמרתי לך, מנופף את הדגל הזה. אז אני רוצה להביא רגע את מחנה היודע. לא, אני חושב שהשאלה לחפש כיוון היא קצת שונה, כי יצא לי הרבה לחשוב על זה. כי אני חושב שפעם, ההורים שלנו, לפני 20-30 שנה, זה היה, הלכו, למדו מקצוע, הגיעו למקום, לעולם התעסוקה, לעבודה הראשונה, קריירה, וזהו, מצאו את הכיוון, הם צמחו שם וסלמת ונגמר. ההורים שלי זה ככה, אני מניח שגם ההורים שלך זה ככה. אנחנו חיים במציאות שונה, הרבה יותר, אני מדבר מהפרספקטיבה הצעירה של, אני מחפש כיוון, אבל אני לא מצפה למצוא כיוון לכל החיים. זה מה אני חושב שהשאלה הזאת מעניינת, כי היא הרבה יותר רלוונטית מפעם. זה לא, הגעתי, ידעתי, מצאתי, זהו, אני יודע מה הכיוון שלי נגמר. אני חושב שהעולם משתנה מאוד מהר, צריך לחשוב על זה הרבה, ולחפש כיוון או לדייק כיוון, זה משהו הרבה יותר דינמי שצריך לקרות כל כמה זמן בעיניי. כי כדי להישאר רלוונטי, זה מאוד מתחבר לעולם הקריירה, כי זה יותר השאלה של לא מצאתי, אני יודע, זה הכיוון ל-20-30 שנה הקרובות, אלא כל הזמן להיות במקום של אני נשאר רלוונטי, וזה מאוד מתחבר לאני יודע, אני לא יודע, כי זה מקום, אני רלוונטי, אני אולי לא יודע מה נכון כרגע, הסימן שאלה הזה, אבל אתה גם רוצה להחזיק את הנה, הדואליות. בצד הזה, אני כן יודע שזה נכון עבורי כרגע לצורך העניין, אני כן יודע 1, 2, 3, כי אם אתה לא יודע כלום, זה נורא, כאילו, זה נורא לא ודאי, זה נורא, אין ביטחון, אין יציבות. בזה אני מסכים איתך, כשאני יושב חזק אין לי מושג מה הולך לקרות, לא יודע לאן החיים שלי הולכים, אני לא יודע כאילו מה מטרת חיי ומה המשמעות שלי, לא יודע וגם לא רוצה לדעת, לשבת חזק במקום הזה אולי בלי קצת תבלין הזה שאתה אומר של כן עכשיו זה מה שנכון לי ועל זה אני הולך, עושה אותך בן אדם שנורא קשה לו להיכנס להתחייבות. זה אני מרגיש לגמרי. נורא קשה להיכנס להתחייבות חדשה. רגע, אז תחדד לי את זה, כאילו אם אין לי את אני יודע... לצורך העניין, אתה אומר שהמקום הזה שאני לא יודע משאיר אותך כל הזמן בשאלה הזאת של אם אני נשאר רלוונטי כזה, נכון? כן. אז אני... גם ברמה הפרקטית-כלכלית. כן. אז אני מסתכל על זה העיניים שלי מגולגלות פנימה בקטע הזה, של האם אני נשאר רלוונטי לעצמי, האם אני נשאר נאמן לעצמי, נשאר נכון, המקום שנכון לי להיות בו, המקום שבאמת זה אני, זה מביא את הביטוי שלי, זה מדליק אותי. עכשיו, כשזה בתור מישהו שנמצא באופן חד משמעי יותר בכיוון הזה, מאוד קשה להיכנס ככה להתחייבויות חדשות, כי זה כאילו, זה קצת עושה חשש כזה מה אם זה יעבור, מה אם זה כבר לא יהיה, ואז כאילו אני מוצא את עצמי מפחד להיכנס לדברים חדשים בגלל זה. אז זה בדיוק, אז אני אחפש כיוון חדש. עשיתי, ניסיתי. קרה מה שקרה, וזה כבר לא זה, אז אני אחפש כיוון חדש. אני רואה את זה גם קצת כמו שני מתגים, זה חדש לי, כי תפסתי את זה נורא כסקאלה כזאת, של פה יש לא יודע, פה יש יודע, צריך לראות אותי קצת כדי להבין זה יותר, אבל משהו נורא ליניארי, ועכשיו אני רואה את זה יותר כשני מתגים, שאני יכול לפעמים להפעיל יותר את אני יודע, למשל אני הולך להעביר הרצאה, או אני עכשיו לא יודע, בשיחת מחירה, אני רוצה לדעת, אני רוצה לשדר שאני יודע. אני שירות בעולם הזה, אם אני נותן למישהו שירות, אני יודע איך אני גורם לך מאי לבי. אבל נגיד עכשיו משהו שיחה עם חבר, אני יכול פתאום להרים את המדק של אני לא יודע, להוריד את היודע ולהתעניין בו, ואני סתם נדגוע נורא, ואני לא יודע מה עובר עליך, אבל אני לא יודע מה נכון עבורך, ואני מקשיב, ואני פה בשבילך. נראה לי שגם המקום שאנשים יודעים בשביל אנשים אחרים, באינטראקציה חברית, כל אינטראקציה, אבל נגיד שחבר בא ומשתף אותך, ואתה תבוא, אתה צריך לעשות ככה וככה, אני יודע מה נכון לך, זה כזה מעצבן, שם תוריד את המתג למטה, זה למה אני רואה את זה כדואליות, כי שניהם מתקיימים כל הזמן יש בי חלקים שיודעים וחלקים שלא יודעים, ואני רוצה לשחק איתם, תלוי סיטואציה, זה משהו שאני אומר נורא מהעבודה האישית שלי, כי אני הייתי במתג מאוד גבוה, אני יודע מה האמת, אף אחד אחר לא יודע,
קפצו לי, קצת מגזים. אני מתחיל להוריד אותו, כי ראיתי כמה מוצרט הזה בלתי נספד. סתם, זה לא רק הוא, אבל מתחיל להוריד אותו, ופתאום אני רואה, וואו, אני לא יודע, מה שהוא אמר יכול להיות נכון, וואו, מה שחשבתי נורא קל מאתגר. פתאום אני מתחיל בכלל לחשוב על האופציה של להיות שכיר, למצוא איזו עבודה שתקדם את הקריירה שלי, שלא הייתי מסוגל לדבר על זה, כי אני לא צריך מישהו שיגיד לי מה נכון. הייתי, שוב, הנה, שחצן גאוותן, ואני מרגיש בנוח לדבר על זה, כי אני מאוד עובד על זה. עכשיו אני מביא. אז זה באמת איזשהו משחק. זה גם דפוס חשיבה, שאני כל הזמן אמרתי את זה, אתה גם וגם, אני רוצה לתת עכשיו אז עוד איזה מילה על זה, זה ממש דפוס חשיבה שהוא גם וגם, בעיניים שלי גם קוונטי, אבל אני רגע שם את המילה הזאת בצד. אנחנו לא נצא מזה. אנחנו לא נצא בזה. אני גם לא מעוניין להביא את זה עכשיו. אם מישהו בדרך לאילת, אולי אפשר להתחיל לדבר על זה. אז לשמוע את הפרק. כן, אנחנו צריכים להעריך חבר אחר בכלל שיבוא, שתסביר לנו מה זה פיזיקת קוונטים, זה לא הנושא. אבל יש לך דפוס חשיבה שהוא גם וגם, לעומת דפוס חשיבה שהוא או, שזה קצת 0-1, מאוד דיכוטומי. ואני, אם אדבר ומתחיל לדבר אותו, את הדפוס חשיבה של גם וגם, כי הוא בעיניי מאוד חשוב, והנה דוגמה. גם יודע, גם לא יודע, תלוי סיטואציה, תלוי הקשר, תלוי תקופה. אתה יודע מה אני שומע פה תוך כדי שאנחנו מדברים? זה ממש איכויות, גם חיצוניות וגם אצלנו פנימיות של זכרי ונקבי, של האנרגיה הזכרית והנקבית. תסביר מה הכוונה. אז קודם כל שלא נהיה פה out of the blue לגמרי, האנרגיה הנקבית היא כמו מה שאנחנו רגילים שהוא דומיננטי בדרך כלל אצל נשים אצלנו בעולם, זו אנרגיה של פתיחות, קבלה, גמישות, יצירתיות, אנרגיה שהיא פתוחה, היא ממתינה לקבל את העולם אליה. אתה גם עושה את התנועה הזאת ואני רואה אותה כמעגל, עיגול, מעגלית. זה מאוד עגול. אנרגיה נקבית זה מאוד עגול. זה מאוד מעגל, זה מאוד זורם. האנרגיה הזכרית היא הקו הישר. חד. מטרה, דרך, ביצוע, הישג. מאוד אסרטיבי כזה. זה אסרטיבי, זה ברור, זה פשוט קו ישר, זה הכי קו ישר שאפשר לדמיין. קונקרטי, ישר. לגמרי. אני רוצה לתת גם עוד קונטקסט, שאם לוקחים את זה קצת לציוויליזציה מוקדמת, אז באמת הגברים היו ציידים, הולכים צדים, מאוד משהו זכרי, קו ישר. כן. ואנשים היו אולי יותר במחנה, לא יודע איך קראו לזה אז בזמנו, אבל מדברות, מכינות את האוכל, יש שם משהו יותר מכיל, מזין, מעגלי. סתם עוד אנקדוטה. כן, לגמרי. אז אם להתייחס לא נהפוך את זה לנשי וגברי, אלא נתייחס לכתבים האנרגטיים של זכרי ונקבי, שיש את שניהם בתוכנו, אז אני גם שומע קצת, אתה יודע, אני קצת עכשיו מגלה את זה על עצמי תוך כדי שאנחנו מדברים. מדהים. עוד פעם תפסת אותי, מעצבן. אני שומע את זה קצת על עצמי תוך כדי שאנחנו מדברים, שזה מבחינתי הפתיחות הזאת לעולם, קבלה של כל מה שמגיע, התנועה המעגלית הזאת, זה קודש הקודשים מבחינתי. זה מה שיש לי מול העיניים כשאני פה חי בעולם. זה הנקבי. התנועה הנקבית. ואני מרגיש שאצלי היא צריכה להיות יותר דומיננטית. זה יותר מתאים לאופי שלי ולאיך שאני רואה את העולם. אבל מה שאנחנו קוראים לו יודע, זו תנועה זכרית של הצבת יעד, ולהתחיל לעשות מה שצריך כדי להגיע אליו, שאני עכשיו משתף על עצמי, שאני מרגיש שזה קשה לי לעבור גם למחנה הזה. קשה לי לחיות את הדואליות, כמו שאמרת, שהם שניהם מתקיימים. מתגים. אז אתה בעצם רואה את הלא יודע כאנרגיה יותר נקבית, מעגלית, של סימן שאלה, של אני מגלה. מודעות עצמית גם מאוד מתחבר לי, והאנרגיה הזכרית, שאני לא יודע גם לא רק התנועה, אבל אנרגיה זכרית היא יותר אני יודע, ואני הולך למטרה, פה כיוון, זה מאוד מתחבר לי לאיזשהו, ואני חבר את זה עוד למשהו מעניין שקשור כרגע, כשאתה מחפש כיוון, זה מרגיש לי מאוד המשחק, הדואליות עם שתי התנועות האלה, האנרגיות האלה. אני לא יודע, סימן שאלה, אני מוזן במידע, אני מאבד אותו, אני מכיל אותו, אני עושה איתו
פרוסס כזה, עושה איתו. אבל אז אני גם מתחיל לדעת והולך קו ישר אל המטרה, כי אם לא יהיה את הקו, אי אפשר בלי שניהם. זה רק קו ישר, זה יכול להיות איך זה נראה במציאות, עבודה מתגמלת, מפרנסת, אבל אתה מרגיש שאין משמעות, אין סיפוק, אין ביטוי אישי, אין מימוש עצמי, כי זה לא מתחבר. כן. אם זה רק העיגול הזה, האנרגיה הנקבית, ואני לא יודע, וסימן שאלה, ואיך זה מתחבר לי, זה יכול להיות בלי ביטחון, יציבות כלכלית. כן. אז זה קצת שני הכתבים. בא לי לתת עוד משהו, מאוד מתחבר לי לאני יודע ואני לא יודע, זה במקרה הגעתי לפורום הכלכלי העולמי בדרך לפועל גשטל. הגעתי לשם, מפודקאסט ששמעתי הגעתי לשם. בדרך אליי הביתה הגעת לפורום הכלכלי העולמי. כן, יש להם דוח, עבדתי עם הצ'אט, סיכמתי קצת דברים. אז כן. How dare you? להיכנס אליי הביתה עם העיניים. אדוני, אתה צריך קצת דוח כלכלי עולמי אני לגמרי צריך. לאכול מה זה. דרך אגב, סוגריים בתוך הסוגריים שלך. הבאת את הנקודה של הדואליות בהתחלה כקבלה של זה ששני הניגודים צריכים לחיות ביחד. Look around, בכל מקום הפריה ותנועה חדשה וכוח חיים נוצר רק במפגש של זכר ונקבה. בפנים, בחוץ, ניצוץ נוצר כששניהם נפגשים. חיים חדשים נולדים רק במפגש של השניים. נכון, ממש גם מסתכלים על ליטרלי איך זה קורה, זה חדירה, מאוד קו ישר, זכרי, והאכלה. קבלה. כן, וגם הזרע הולך קו ישר אל הביצית, והיא מכילה אותו. יש בזה המון חוכמה יפה, כי זה מתבטא בהמון דברים. וזה ממש דואליות, כאילו, בסיה, אני חושב שזה גם, אנחנו בכלל בסוגריים שכבר הבאתי לגמר, פורום כלכלי. סלנו. כן, פורום כלכלי עולמי. יש פה נקודה שאני רוצה לתת. ואחרי זה אפשר ללכת לאן שלי, קח אותה. כי, כן. מדברים שם על היכולת מהחשובות, שהיא לא סופרייז, אבל זה כאילו ממש, זה דוח שלם, אני לא אכנס אליו, אני גם רוצה עוד לחקור אותו יותר לעומק, לפני שאני בכלל מביא אותו, אבל אחד, משהו מאוד תפס אותי שם, זה היכולת הסתגלות. ניסיתי להגיד את זה באנגלית, זה לא צלח. היכולת הסתגלות, אדפטיבית, לא משהו, נמשיך. כן, מנסים, לא מצליחים. אבל יכולת הסתגלות, adaptability. כן, יפה. טוב, בוא נגיע לנקודה. נמשיך. אז אני באמת מדברים שם על היכולת הסתגלות, שהיא מאוד רלוונטית, כי מתחילים לדבר בשפה קצת שונה שנדברים עליהם הקריירה, ואני מאוד רואה את זה זה שוב, לא המקצוע, כיוון, ביטחון, זהו כל החיים, אלא איך להישאר רלוונטי, שהמידע משתנה מאוד מהר, שהשינויים מאוד מהירים, שאין ודאות, הבינה המלאכותית טורפת את הקלפים, ובכללי החוסר ודאות מעלה את השאלה איך להישאר רלוונטי, וזה מאוד מתחבר ליכולת הסתגלות, איך אני מתאים את עצמי למה שקורה, וזה מתחבר למה שדיברנו עד עכשיו, אני יודע, לא יודע. איזשהו שני כתבים כאלה, שכל הזמן משחק איתם, התחלתי משרד, עכשיו אני יודע שזה זה, אני מתחיל את הדבר הזה, מתחיל את הכיוון שעכשיו בחרתי, עבר שנה, שנתיים, לא יודע, 5 שנים, פתאום אתה תגיד, אני ארגיש את זה בגוף, אני אחר אגיד שהוא רואה שזה לא רלוונטי, כל אחד איכשהו תופס את הדברים, ואז זה כזה, אני לא יודע, זה מאוד הצד של, אוקיי, אז אני צריך להסתגל לדברים. אם אני לא יכול להיות בה, אני לא יודע, פה גם יכולת להכיל רגשות, דיברנו על זה בפרק הקודם, נראה לי אומץ רגשי. כן. אם אני לא יודע להיות בה, לא יודע, זה שני כתבים של יכולת הסתגלות, זה מה שאני בעצם אומר פה. לגמרי. אני גם חושב שממש אם אני לא מסוגל להחזיק את האיכות הנקבית הזאת של הפתיחות וההכלה של מה שקורה בעולם בלי שליטה בו, אם אין בי את האיכות הזאת ואני לא מסוגל לטפח אותה ולהכיל אותה, יהיה לי נורא נורא קשה להתמודד עם האופי של העולם הזה ושל החיים האלה. יהיה לי מאוד מאוד קשה להתאים את עצמי ולקבל אירועי חיים מפתיעים, ואי ודאות זה הטבע של המקום הזה. זה לא המצאה של השנים האחרונות וה-AI. זה הטבע של המקום הזה, ויהיה לי נורא קשה לחיות איתו בשלום, אם אין בי יכולת לטפח את האיכויות האלה. מה דעתך יקרה אם אין לי את האיכויות האלה ואי ודאות? יש לך דעה בנושא? עם מה?
מה יקרה אם אין לי את האיכות המעגלית, אני אקביא את המחילה הזאת, ואם, איך זה מתקשר? כאילו, תרחיב על זה. אין לך. אם אין לי אותה, מה קורה לי עם חוסר ודאות? שאלה מעניינת. מה שקורה לך זה שאתה חושב שאתה יודע לאן החיים צריכים ללכת. שלך ושל הסובבים אותך. אתה חושב שאתה יודע לאן זה צריך ללכת, והמציאות כל הזמן מביאה דברים אחרים. ואתה מנסה לאנוס אותה ולגרום לה להיות מה שאתה חושב שהיא. והתוצאה היא כאבי בטן ומחלות. אני חושב שהתוצאה של הרבה אולי חבר'ה צעירים, מי שלא מחובר ודרך אגב, סליחה, חוץ מכאבי בטן ומחלות שזה האקסטרים, התוצאה הכי ברורה היא המרירות וחוסר סיפוק ותסכול ותחושת חוסר הצלחה שאנחנו רואים all around. all around זה נמצא בחיים של אנשים. בדיוק מה שבאתי להגיד. זה לא רק נמצא בחיים של אנשים, זה הריח שלהם, זה החותמת שלהם, זה מה שהם משדרים בעיקר. תראה, צריך לחוות את זה הרבה. את הריח הזה, בכל מקום, בטח. מה לא מעניין. כן, אני רואה בן אדם שנמצא כל כך חזק בראש שלו, בידיעה מה בדיוק צריך לקרות ומתי. ואנחנו מגיעים למצב שאנחנו אולי נורא מצליחים ואולי כל הסיפור טוב, אבל אנחנו לא ערניים לחיים ואנחנו לא פתוחים אליהם. ואני לא נח כשאני עייף, ואין לי זמן, אין לי זמן להקשיב לילד שלי, אין לי זמן לעשות שיחה עם אשתי, אין לי זמן לעשות אהבה, כי אני עסוק לשפר את הדברים, אני עסוק בלעבוד על זה שזה ייראה כמו שאני צריך לראות, ואז אני סגור. מהצד השני, ואני אגיד דווקא בתור מישהו שהיה נורא באנרגיה הנקבית, ונורא התחבר פנימה, ונורא עשה עבודת מודעות, ודייק את ההגשמה שלו, ואת הכיוון, וזו עבודה של שנים, אני שם המון זמן, ועכשיו בדיוק פוגש אותי החוסר ביטחון, חוסר יציבות הזה, וזה הצד השני שאני אומר, מי שכאילו, שאתה יכול להרגיש שאתה סופר מחובר, סופר יודע מה נכון, אבל אתה לא מצליח להביא את זה. וזה כאילו בדיוק התנועה הזכרית הזאת, אני יודע, הקו הישר הזה, ששני צדדים, כאילו, אפרופו דואליות, ואני חושב שזו נקודה גם מעניינת, בעיניי הרבה אנשים הולכים לקריירה ולעולם התעסוקה, באיזושהי תפיסה נורא דיכוטומית של שחור לבן, של או הגשמה, סיפוק, משמעות, או ביטחון, יציבות כלכלית, פרנסה. עכשיו, work-life balance, אני שונא את המושג הזה. יש מושג חדש שאני לא אביא אותו עכשיו, שנקרא work-life harmony, אבל תשים את זה רגע בצד, כי הוא קצת, הבלנס הזה, לא משנה, אני רוצה... תשאר על הקו, תשאר על הקו. אני אשאר על הקו, אתה מבלבל אותי אתה. אז גם פה, זה בדיוק החשיבה שאני נורא מנסה לחיות אותה ולהביא אותה, של גם וגם, זה לא או, זה לא משחק סכום אפס, אם אני עכשיו השקעתי בפרנסה, זה בא על חשבון הגשמה, ואם אני ממש מחובר, אז אני לא אצליח לפרנס. זה נורא דרך להסתכל על החיים, חשיבה שהיא נורא גם וגם, כל הזמן חוזר על זה, כי זה נורא חשוב לי, וזה מה שאני מאוד רוצה להביא, ודבר ראשון, אני מנסה לחיות את זה בעצמי, ואני מספר כשאני כאילו בא מהקוטב, מהצד המגשים, שזה נורא חשוב, וכמה דיברתי על זה שנים, אני יודע מה נכון, וכאילו זה מתחבר למוצרט, ואני יודע, ואתם לא רואים את זה. עכשיו פתאום התפקחתי לה, אוקיי, יש צד שלם של to make it happen. לקחת כל מה שאתה מבין על עצמך, הפוך את זה למקצוע, לפרנסה, לשירות שנותן ערך, אני יודע. אז זה לשני הצדדים. כן. כן. יפה. מחשבות מעניינות. כן, רק התחלנו. כן. כמו שאני אומר, התנועה שלי בראש, שנראה לי מאוד שונה משלך, זה גם מעניין אותי איך אנשים חושבים, ליטרלי מה עובר להם בראש, כל הזמן לקחת את הדברים, לחבר, להגיע לעוד נקודה, לזקק את זה, לעשות אינטגרציה, זה כן. אז רק התחלנו, זה מה שאני רוצה להגיד, זה מושגים שאני הולך להביא ולדבר ולפתח ולחיות, זה חשוב לי. יפה, ממש הנקודה הזאת ספציפית אני מרגיש שהיא מתחברת לי ממש
נקודה שאני עכשיו נמצא בה בחיים, שממש, אפילו לא שיתפתי אותך בזה לפני הפרק, זה לא מתוכנן הקטע הזה, קול. אני ממש מרגיש שאני באיזה נקודה כזאת של הכלה, וכל מה שמגיע, והאיכויות הנקביות האלה של קשב לעצמי, בקיצור, מסדר את הבית הפנימי, ויש בי איזו תחושת חוסר סיפוק כזאת, שדיברתי עליה קודם, כאילו, אצל החבר'ה שכזה, רק בקו הזכרי והיודע ובראש. אז הנה, גם מי שרק באיכות הנקבית ובבטן, גם יכול לחוות את החוסר סיפוק הזה, כי הרגשתי אוקיי, מאוד מחובר לעצמי, מאוד קשוב, מאוד מחובר לחיים, אבל יש לי איזה חוסר סיפוק פנימי, מזה שאני מרגיש אני לא מצליח להביא את זה לביטוי החוצה, אין לי הגשמה החוצה, אין לי דרך להביא את זה לביטוי בעולם, בעבודה, בול, כי כל המגע, עם מהמילה גשמי, פיזי, זה כל הרעיון. לקחת את זה ולהפוך את זה לפיזי. זה לא קל בכלל. כן, אז קול. מרגיש שלמדתי משהו חדש היום. כן. מילים לסיום? ככה משהו שואל לך? לא. זה עולה? לא, גם לי לא עולה. נראה לי יודע ולא יודע. שני מקומות מעניינים, חשובים. משחק. אני לומד את זה. כן. אני יודע עוד הרבה, בא לי להגיד. מרגיש שהמונח שהבאת של דואליות הוא מוביל וחזק בכל התחום הזה, שבתכלס הכיוון הוא להחזיק את שניהם ביחד אצלנו בפנים. בדיוק. תלוי הקשר, תלוי תקופה, וזה אולי ככה המשפט שלי לסיום, ששווה כל אחד להתבונן בעצמו, אם הוא יודע להכין את המקומות האלה, והנה, כמו שאני חוויתי איזושהי התפכחות של, וואו, אני כאילו צריך לעשות עבודה עם לא יודע, קצת להיות יותר ענב, נקרא לזה, לא יודע. מעולה, פרק 7. יס. תראה בפעם הבאה. ביי ביי. אז איזה כיף שנשארתם והזנתם עד סוף הפרק. ואם מצאתם בפרק ערך, או שאהבתם אותו, נשמח שתשתפו אותו עם האדם הנכון, תיתנו לנו לייק, או פשוט תיתנו לנו לדעת על כך. תודה רבה, ונתראה בפרק הבא.